שלום, אנחנו בספר הקורבנות, הלכות בכורות, פרק ה'. פרק חמישי עוסק בספקי בכורות ובמסחר ושומת הבכור. הלכה א', רחל שלא ביקרה וילדה שני זכרים. אמר זו פעם ראשונה שלה וילדה שני זכרים. אפילו יצאו שני ראשיהם כאחד, אי אפשר שלא קדם אחד. כלומר, ילדה את שניהם בבת אחת, הוציאו שניהם את ראשם מן הרחם, אי אפשר שלא קדם אחד, והואיל ואין ידוע איזה יצא ראשון, הכל נותן את הכחוש, נוטל את הכחוש, והשני ספק בכור. כלומר, אחד בטוח קדוש, אז נותנים לכהן את הכחוש, והשני ספק בכור, כלומר, יש בו קדושה, מספק, ספק דורייתא לחומרא, מת אחד מהם, אין לכהן כלום, כיוון שהמוציא לכם מחברו עליו הראיה, וכל ישראל אומר לכהן, תביא ראיה שזה הבכור, ותקבל אותו, שזה החי, ספק הוא. המוציא מחברו עליו הראיה, כמובן שהוא נשאר בידיו של ישראל, אותו בכור, אותו ספק בכור, עד שיפול בו מום, ואז הוא יאכל במומו, אבל כמו שהוא, אי אפשר לאכול אותו, כי זה ספק, קדוש בקדושת בכור, וצריך להקריב אותו על גבי המזבח. ממשיך הרמב"ם, וכן אם ילדה זכר ונקבה, הרי הזכר ספק. שמה הנקבה יצא תחילה, כן? הזכר יש עליו קדושת בכור, הנקבה לא. לכן, לפיכך אין לכהן כלום שהמוציא מחברו עליו הראיה, כמו שנאמר למעלה. הלכה ב', שתי רחליו שלא ביקרו, יש לו שתי רחלות, וילדו שני זכרים, שניהם לכהן, זאת ילדה בכור וזאת ילדה בכור. זכר ונקבה, זכר לכהן, שני זכרים ונקבה, הכהן נוטל את הכחוש והשני ספק בכור. כלומר, יכול להיות שהבכור יצא ראשון, יכול להיות שהוא יצא אחרי הנקבה. אז הכהן נוטל את הכחוש, דהיינו את אותו אחד שהוא בטוח בכור, והשני יש עליו ספק אם הוא בכור. ואם את אחד מהם אין לכהן כלום, שזה הזכר החי ספק בכור הוא, והמוציא מחברו עליו הראיה, כמו בהלכה הקודמת. ממשיך הרמב״ם, ילדו שתי נקבות וזכר. ושני זכרים ושתי נקבות, הרי הזכרים ספק בכור, שאני אומר שמה הנקבה נולדה תחילה ואחר כך הזכר. כלומר, באופן תיאורטי, כיוון שיש פה שתי נקבות, אז יכול להיות ששתי הרחלים, כל אחד מהם ילדה נקבה בתחילה, וממילא אין פה שום בכור. שאני אומר שמה הנקבה נולדה תחילה ואחר כך הזכר, לפי כך אין כאן לכהן כלום שהמוציא מחברו עליו הראיה. אחת ביקרה ואחת שלא ביקרה, וילדו שני זכרים, אחד לא ואחד לכהן. כלומר, יש פה ודאי אחד בכור, אז אחד לא אחד לכהן, וכל אחד מהם ספק בכור, והכהן נוטל את הכחוש, על פי הכלל שהמוציא מחברו עליו הראיה, וכיוון שאין לו דרך להוכיח בכור הוא זה שגדול יותר, לכן הוא לוקח את הכחוש. מת אחד מהם, אין כאן לכהן כלום, שזה החי ספק הוא. וכן אם ילדו זכר ונקבה, אין כאן לכהן כלום, שזה הזכר ספק בכור הוא. הלכה ג', מה עושים עם ספק בכור? כל בכור שהוא ספק, דינו שיראה עד שיפול בו מום, ויאכל לבעליו. ואם תפס אותו הכהן, אין מוציאים אותו מידו ואוכל אותו במומו. כלומר, על פי הכלל של המוציא מחברו עליו הראיה, כיוון שפה הבכור הזה הוא קדוש בקדושת בכורה, או הוא ספק קדוש בקדושת בכורה, כיוון שתפס אותו הכהן, עכשיו הוא המוחזק, והבעלים, אם רוצים להוציא אותו מידיו, צריך להביא ראיה, מוציא מחברו עליו הראיה, זה הולך גם לכיוון הזה, ואוכל אותו במומו. אבל אינו מקריבו, שאין מקריב לעולם אלא בכור ודאי, שמה ישחוט חולין בעזרה. כלומר, אי אפשר להקריב את אותו ספק בכור, שמה יבוא לשחוט גם חולין בעזרה. הלכה ד', מי שהיה בעדרו מבקרות ושאינן מבקרות, וילדו, ואין שם אדם, ונכנס ומצא את המבקרות מניקות נקבות, ואת שאינן מבקרות מניקות זכרים. כלומר, אלה שהיו שהיו מעוברות והיו צריכות ללדת בכור, הן מניקות נקבות, ואלה שלא היו צריכות ללדת בכור מניקות נקבות, זכרים.
אז אינו חושש, אומר הרמב״ם, שם הבנה של זו בא לו אצל זו, ובנה של זו בא לו אצל זו, אלא ראה הדבר בחזקתו, שכל אחת מניקה בנה. הלכה, שניים שהפקידו שני זכרים אצל רועה, האחד בכור והשני פשוט, ומת אחד מהם, מניח הרועה השני ביניהם, ומסתלק, והרי הוא ספק בכור, ושניהם חולקים אותו, שאין אחד מהם מכיר את שלו. רואה, יש פה שני זכרים, אחד פשוט ואחד בכור, אחד של, שצריך לתת לכהן אחד של השני, התערבבו, אז שיסתדרו ביניהם ויחלקו אותם. הלכה וב, הפקיד בכור אצל בעל הבית, והניחו בעל הבית עם פשוט שלו, ומת אחד מהם ואין ידוע איזה הוא, המוציא מחברו עליו הראיה, והרי הוא ספק בכור. הפקיד בכור אצל בעל הבית, אז הוא התערבב עם של בעל הבית ואחד מהמת, אז אותו דבר כמו בהלכה הקודמת, כיוון שיש פה ספק, המוציא מחברו עליו הראיה, ואפילו רועה כהן שהניח בכורו בחצר בעל הבית עם פשוט של בעל הבית ומת אחד מהם, המוציא מחברו עליו הראיה, ואין מוציאים מחצר בעל הבית אלא בראיה, שהרי מידת בעל הבכור הניחו עם הפשוט של בעל הבית. כלומר, גם בהלכה וב, כמו בהלכה הקודמת, יש פה ספק מי הוא הבכור. רק שיש חילוק ביניהם, שבהלכה ה' יש פה ספק שקול. היינו, ספק אם זה הבכור, ספק אם זה, וכל אחד מהבעלים הוא שווה, זה ממון המוטל בספק וחולקים. אבל כאן הפקידו את הבכור אצל בעל הבית. לבעל הבית יש אחד שהוא פשוט שלו והם התערבו, כיוון שבעל הבית הוא מוחזק בשניהם, ואחד מהמת, עכשיו יש פה ספק מי הוא הבכור, הוא מי הוא הוודאי, או אפילו בלי שמת אחד מהם. בכל מקרה, המוציא מחברו עליו הראיה, יד בעל הבית היא העליונה, על העליונה. הלכה זין, לא נחשדו ישראל על הבכורות, לפיכך נאמן הישראלי לומר זה ספק בכורו, ורואים לו מומו ואוכל אותו במומו. כלומר, אם הוא אומר זה ספק בכור, אני לא אומר רגע, אולי זה בכור ודאי והוא רק מרמה ורוצה לגנוב את ממונו של הכהן, לא אומרים ככה, אלא רואים לו מומו ואוכל אותו במומו. כהני, הישראלים לא נחשדו על הבכורות. הלכה ח', כל הקודשים שקדם מום קבוע להקדשן, דהיינו שכשהקדישו אותם, אז היה להם כבר מום קבוע, ואחר כך נפדו, חייבים בבכורה, דהיינו עם אותה בהמה, אחר כך התעברה וילדה, אז אותו זכר בכור, יש לו דין בכורה. ואם קדם מום עובר להקדשם, כלומר שבשעה שהקדישו אותם הם היו, היה להם מום עובר, או שהקדישם תמימים בלי שום מום, ואחר כך נולד מום קבוע ונפדו, פטורים מן הבכורה. הבכורה חלה רק על בכור של בהמת חולין, אבל בכור של בהמת מוקדשים לא חייב בכורה, שהרי לא יצאו לחולין לכל דבר מפני שהם אסורים בגיזה בעבודה, כמו שבארנו בהלכות מעילה. אם קדם להקדשה מום קבוע, זה אומר שמעיקרה, כשחלה עליהם הקדושה, זו רק קדושת דמים, והם עומדים לפדיון ממילא, אבל עד שיוולד מהם חייב בבחורה, כי זה לא נקרא קודשים. הלכת את, הלוקח בהמה ממעות מעשר שני בירושלים. אמרנו שפירות של מעשר שני, מחללים אותם על מעות, מעלים את המעות לירושלים, ומשתמשים בהם, קונים בהם, דברי מאכל, אז הוא לקח בהמה ממעות של מעשר שני בירושלים. אותה בהמה, אם היא ילדה בכור בקרה, חייבת בבכורה. הוולד הוא בכור, יש עליו קדושת בכורה. אבל הלוקח בהמה מפירות שביעית, כלומר מממון של פירות שביעית, הרי זו פטורה מן הבכורה, לפי שאינו רשאי לסחור בפירות שביעית, שהרי נאמר בה, והייתה שבת הארץ לכם לאוכלה, לאוכלה ולא לסחורה.
אז כיוון שהוא לא רשאי לסחור בפירות שביעית, אם נאמר שהבהמה הזאת תהיה חייבת בבחורה, ואם תהיה חייבת בבחורה, הרי זה מסתכר בבחור, שהרי יצא מתורת פירות שביעית. הרי הבחור הזה, אם חלה עליו קדושה, אז הקדושה הזאת היא לא באה ביחד עם קדושת פירות שביעית, יהיה עליו דין של קדושה. יוצא שהוא מסתכר בבחור הזה שהוא יצא מתורת פירות שביעית, לכן אין קדושת הבחורה חלה עליו. ממשיך הרמב״ם בהלכה ת' ביחס לדין סחורה בבחור, כבר ביארנו בהלכות איסורי מאכלות, הלכות איסורי מאכלות אסורות בספר קדושה, שאסור לעשות סחורה בדברים האסורים לאכילה. אדם לא יכול לסחור בדגים טמאים או בבעלי חיים שאינם ראויים לאכילה, למכור אותם לצורך מאכל. כבר באנו בתרומות שאסור לעשות סחורה בתרומות. גם אסור לסחור בתרומות. וכן אסור לעשות סחורה בבחורות. אף על פי שמותר למוכרם על דרך שבארנו, שם בהלכה א', התברר שמותר לכהן למכור את הבכור, או כשהוא בעל מום, אבל אם הוא בכור כשר, אסור לעשות בו סחורה. לקח בכור למשתה בנו, או לרגל ולא צרח לו, מותר למוכרו. כלומר, שאם הוא קנה באופן המותר, ואחר כך הוא לא היה לו מה לעשות בו, אז מותר לו למכור אותו. זה גם כן אופן המותר למכירה. גם בהלכות מאכלות אסורות, גם שם הרמב״ם אמר שאם אדם נזדמן לו מין טמא, הוא צעד הרבה דגים והיו שם גם מינים טמאים, מותר לו למכור אותם. זה לא נקרא לעשות סחורה. סחורה זה רק אם זה מכוון ובאופן קבוע, לא חד פעמי שיזדמן לו. הלכה י' אין שמין בכורות תמימים לישראל, אבל שמין להם בכורות בעלי מומים. כלומר, ישראל שבא וביקש שישומו לו כמה שווה הבהמה הזאת, שהיא בהמת בכור תמימה, אז לא שמים לו. אבל שמין להם בכורות בעלי מומים. ושמין בכורות תמימים לכהנים בזמן הזה שהם עומדים לאחל במומם, ואין צריך לומר ששמין להם בעלי מומים. הלכה י' א', אין שמין בכורות תמימים לישראל, אבל שמין להם בכורות בעלי מומים. שמין, הכוונה שנותנים לישראל את הבכור הזה כמו שהוא, ושוקלים כמה הוא שוקל, נותנים לו לפתם אותו, ואחרי כך וכך זמן, אז לוקחים אותו בחזרה ובודקים כמה הוא שיבח אותו ומשלמים לו על זה. אז פה ההלכה אומרת, אומר הרמב״ם, אין שמין בכורות תמימים לישראל, כיוון שזה מעין סחורה בבכור. כיוון שהוא נותן אותו לישראל, והוא מפתם אותו, משביח אותו ומחזיר אותו, אז זה כמו סחורה. אבל שמין להם בכורות בעלי מומים, בכורות בעלי מומים מותר, ושמין בכורות תמימים לכהנים בזמן הזה שהם עומדים לאחל במומם. כלומר, בזמן הזה שבכור אי אפשר להקריב אותו, מחכים שיפול בו מום, אז אם הבכור הזה הוא תמים והוא נמצא אצל הכהן, אז מותר לקבל ממנו מהכהן בשומה על מנת לפתם לו אותו, ואין צריך לומר ששמין להם בעלי מומים, כלומר בעלי מומים פשיטה, כיוון שהם יכולים לאכול אותם, הרי הם כמו חולין, ומותר לשום אותם. כל ההלכה הזאת היא מצד דין סחורה בפירות שביעית. עד כאן.